החלת הריבונות, כך נהוג לחשוב, היא עניין בעיקר למבוגרים, לפוליטיקאים, אבל לאט לאט מתחת לפני השטח, אבל אם אתם עוקבים כאן בערוץ 7 אתם כבר יודעים את זה, אנחנו רואים את הנוער נכנס לנושא הזה, והנה איתנו עכשיו הוד פישרמן ורועי פייל, מנהיגי נוער ריבונות, שלום לכם. שלום וברכה. אז קודם כל תסבירו לנו איך הנוער מתחבר לנושא המורכב, חשוב, אבל די רציני הזה. הנוער כנוער תמיד היה עם רצון מאוד מאוד גדול לפעילות, ועם רצון מאוד מאוד גדול להיות חלק מהמאבק, גם בנושאים כמו התנדבות, אבל גם בעיקר במאבק על ארץ ישראל. וכאן בעצם המקום של הנוער בתנועה נכנס, מתוך הבנה שנוער רוצה לקחת חלק בדבר הגדול הזה. ועכשיו אנחנו מציינים 30 שנים לאוסלו, לא הייתם אז. אבל מה זה אומר לכם? מה אתם כן יודעים על התקופה ההיא, על הקונספציה ההיא, ועל איך שזה עדיין מוביל אותנו היום? אני חושב שאוסלו, כתקופת אוסלו, התקופה שהייתה אחרי אוסלו של הפיגועים, זה לא משהו שעברנו. זאת אומרת, אמנם מבחינת כמויות וסדר גודל אין מה להשוות בין התקופה של אז להיום, אבל כל ההשלכות של זה וכל מה שאנחנו חווים עכשיו, גם גל הטרור הבלתי פוסק, בסוף הכל נגזר משם, הגול מגיע משם. ושוב, זה מה שאנחנו חיים ביום-יום, בעיקר ששנינו מגיעים מיהודה ושומרון, אז בכבישים באופן יומיומי ובכל השיח. זהו, אני זוכר שאז הנוער באמת היה פעיל מאוד בשטח, בהפגנות, אבל כאילו הגיע עידן הפייסבוק וכולם מסתפקים בלייק או דיסלייק, אבל מה, אפשר להוציא את הדור הזה, דור הפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, איך שנקרא לזה, להוציא אותו החוצה, לכנסים, לשטח, לפעול? חד משמעית אפשר, בעיניי. גם בסוף אני אגיד שעם כמה שנוהגים להגיד על הדור שלנו שהוא דור הפייסבוק והאינסטגרם בקטע רע, אני חושבת שזה מאוד מאוד חיובי. מצד אחד הפעילות ברשתות היא הרבה יותר קלה, אבל מצד שני הרבה יותר אנשים פעילים היום מפעם. אבל זה לא סתר לרגע את זה שיש בני נוער שיוצאים לצאת לרחובות, גם פעילים שלנו וגם פעילים של תנועות, של תנועות אחרות, גם בוועידות שאנחנו עושים, בסמינריונים או בפעילות הרגילה, בני נוער מגיעים. על איזה גילאים אנחנו מדברים? כן, אז נועי בגדול מכיתה ח' עד כיתה י' ב', כשיש גם הרבה רצון של פעילים צעירים יותר להיכנס מכיתה ז' ויותר, לא תמיד זה אפשרי, אבל יש חריגים, וגם בוגרים של התנועה שמסיימים כיתה י' ב' וממשיכים לתמוך בפעילות התנועה ולפעמים גם לפעול בצורה אחרת, קצת בהתאם למקום שלהם היום. תכלס, איך זה נראה בשטח? כלומר, אנחנו רואים אתכם בכנסים הגדולים, יש כנסים שנתיים כאלה של הנוער, אבל מה זה אומר בשגרה, בפעילות, בשבועי? בעצם התנועה שלנו מחולקת לשלושה אגפים. האגף הראשון שדיברנו עליו לפני שנייה זה בעצם אגף המדיה. כל הרשתות החברתיות אנחנו פעילים, מעלים לשם תוכן, סרטונים, פוסטים, הכל מהכל, בעצם באופן כללי על נושא הריבונות וגם על הפעילות שלנו. האגף השני והמשמעותי ביותר זה בעצם אגף השטח, שהוא אגף שבו פשוט יוצאים לרחוב להסברה לדוכנים, לחלוקות ציוד. יש לנו בעצם חמישה מחוזות בכל הארץ, שבכל מחוז יש פעילים שיוצאים בין פעם בשבוע לפעם בשבועיים לפעילויות שטח. ואגף השלישי הוא אגף התוכן, שאחראי על הבקרת התוכן, על עריכת התוכן, ובעצם על כל התוכן שאנחנו מוציאים החוצה. יפה, אז הרבה עבודה, וזו מילה מאוד גדולה, ריבונות, והבנו שיש אידיאלים ויש התלהבות, אבל צריך גם להיכנס למעשים, לפרקטיקה, למה זה אומר בדיוק ריבונות. יש לפעמים מחלוקות בתוך בין בני הנוער, איך צריך לקדם ריבונות, האם צריך לקדם ריבונות מועט, הסכמי אברהם הוא ריבונות, יש כל כך הרבה נושאים לדיון. זה עולה או שזה מילים גבוהות של ריבונות? יש לנו קבוצה יהודית בפעילים, קבוצה של דיונים, שהיא מיועדת בעיקר בשביל הדברים האלה, בשביל להציף שם כל מיני שאלות שיש לאנשים וכל מיני מחלוקות עם זה. לפעמים לא כולם מסכים תמיד עם דעת התנועה, ובסוף מתיישרים לפי דעת התנועה. אבל זה משהו שנמצא כל הזמן בשיח, ולא רק זה לא רק נשאר בוואטסאפ, אלא גם כחלק מהפעילות של השטח, אז לא תמיד זה פעילויות של הסברה, לפעמים גם יושבים במעגלי שיח. כלומר, למרות הגיל הצעיר, החבר'ה מתעניינים, מנסים להבין, שוב, זה לא סתם מילים מפוצצות. מאוד. אנחנו מקיימים סמינריונים לימודיים בערך פעמיים בשנה, לפעמים של יומיים, לפעמים של יום, שהמטרה היא שבני הנוער לפני היציאה לשטח פשוט ילמדו. בלי קשר ימי עיון, הכל מהכל. הנוער באמת צמא לידע, כאילו כל סמינריון או כל אירוע מחדש, אני בעצמי כאילו מתפעלת מכמה רוצים ללמוד ומכמה רוצים להפוך את המילים הגדולות האלה לפרקטיקה, לתכלס. עכשיו נשאלת השאלה מה ההשפעה, כלומר זה דבר טוב, אולי אפילו מעורר השראה שלצעירים אכפת, אבל זה יכול להשפיע על מקבלי ההחלטות?
אני חושב שיש כאן הסתכלות יותר לטווח הארוך. זאת אומרת, אנחנו לא בהכרח מדברים על זה שהיום יצאתי לדוכן ודיברתי עם מישהו ואפילו שכנעתי אותו, ותוך כמה חודשים זה יוביל לריבונות מעשית. אני חושב שגם בראייה אנחנו מנסים להשפיע לאט לאט, זאת אומרת, על הרבה אנשים לאט, וגם להשפיע על הנוער עצמו, כי בסוף הנוער הזה שנמצא פה עכשיו, והוא זה שפעיל והוא זה שיוזם, זה הנוער שיגיע לתפקידי מפתח, אם זה בעמדות ציבוריות ואם זה גם בעמדות של היום-יום, שאנחנו רואים כיום שזה מאוד רלוונטי ומשפיע. ברגע שהם פועלים למען ריבונות ולומדים על זה מלא בגיל צעיר, זה יוביל אותם אחרי זה בסוף, כאנשים מבוגרים, לתמוך ברעיון, להוביל אותו, גם אם זה לא יקרה עד אז. אז מה היעדים של התנועה היום? קודם כל להמשיך בפעילות על התודעה. זה בעצם הרעיון המרכזי של התנועה שלנו, זה שינוי תודעתי. וכמובן, אנחנו עכשיו מתחילים לקדם את הפרויקט הגדול שנקרא ריבונות על בקעת הירדן, שזה בעצם לקיחת הרעיון הגדול הזה של ריבונות על כל שטחי יהודה, שומרון והבקעה, ולקדם אותו לצעד ישים, צעד ראשוני, שבעצם על הבקעה יש קודם כל יותר קונצנזוס, ויש 90% משטחי הבקעה הם שטחי C, והמון משטחי ה-C האלה הם אדמות מדינה, ומבחינת הבעיה הדמוגרפית אין שם הרבה ערבים, ולכן זה סוג של צעד ראשוני שהוא יותר ישים ושהוא יותר הגיוני כרגע במציאות שאנחנו נמצאים בה היום. אז טוב, אני מבין שהפעילות היא בכל רחבי הארץ, איך מצטרפים? קודם כל יש את רכזת פעילים חדשים, שרכזת ורכז פעילים חדשים שאליהם מגיעים, המספר שלהם מופץ גם בפליירים שלנו וזה, ומי שרוצה להצטרף פונה אליהם. מעבר לזה יש גם תוכנית של הנוער שיוצאים, הנוער והבוגרים שיוצאים לשיחות בבתי ספר ואולפנות וישיבות, בעצם לדבר על הרעיון של ריבונות וגם על התנועה עצמה, ובדרך כלל זה גם מוביל צירוף של הרבה אנשים מאותו מקום. זהו. ואני אשמח אם אפשר, יוני, לפנות לכל הנוער בארץ שרוצה לקחת חלק במאבק הזה על ארץ ישראל, ושרוצה בעצם לקדם יחד איתנו את ערכי הריבונות והציונות, ורוצה להיות חלוצים של ימינו, אז מוזמנים לחפש אותנו בכל הרשתות ומוזמנים לפנות אלינו. יופי, הוד ורועי, תודה רבה לכם. נוער ריבונות, בהצלחה. תודה רבה.